אני גרשון מסיקה, ראש מועצה אזורית שומרון, אחראי על כל היישובים במועצה אזורית שומרון, בשומרון. אנחנו מאמינים שבאמת כולם יש לנו אב אחד שקוראים לו אברהם אבינו, וממנו יצאו כל הדתות. לצערי הרב, מי שמשנה את ההבנות האלה זה הפוליטיקאים, שמאינטרסים שלהם הם רוצים להנציח את המצב שיהיה מלחמה בין העמים. אכן כן, כל מי שמחובר לתנ"ך, שזה הספר שגם מנחה את הנוצרים וגם את המוסלמים, חייב להבחין בקשר של עם ישראל לארץ הזאת. אכן כן, גם במצווה של התורה שלנו, של היהדות שלנו, אנחנו רואים צורך מאוד חיוני לחיות בסדר עם כל העמים מסביב. אכן כן, גם בנבואות שלנו מנבאים שלעתיד לבוא, כשיבוא המשיח, שיהיה שלום בין כל העמים, לא יהיה מלחמה, אפילו לא רק בני אדם, אלא אפילו בין בני אדם לחיות, כל הטבע יחיה בשלום מוחלט. בשמחה רבה, היה לי עונג לפגוש אותך, ואני בשמחה רבה יגיע לאיסטנבול.